ואז מה קורה? אם כאן לעשות מבוצת על פורטנט, והיום אני אראה לכם איך להשיג את כל הסקין של דוקטור דום. זאת אומרת, הגענו 5 לייקים, תודה רבה. סיימנו את כל זה, הסברתי לכם את המדריך משימות, ועכשיו אני אגיד לכם איך להשיג את כל זה. כמו שאתם רואים, סיימתי, יש לי את הכל, אז תסמכו עליי. המשימה הראשונה שלנו היא בעצם לפתוח 5 תיבות כחולות. לא תיבות של קפטן אמריקה, לא של דוקטור דום. נכון, יש את התיבות הרגילות ויש את התיבות הטיפה יותר נדירות. אז לא תיבות מרוויל, לא. רק תיבות כחולות, כמו שיש בכספות. והמשימה השנייה שלנו זה הולכים בעצם צריך את הכפפות מיתיק של דוקטור דום. זאת אומרת, הולכים לקסטל דום, הורגים את דוקטור דום, וצריך להרוג 4 אנשים. זאת אומרת, הרגתם 1, 2, אתם צריכים להרוג אנשים בקסטל דום, ועם הנשק של דוקטור דום. המשימה הבאה. והמשימה השנייה שלנו, כאילו השלישית, היא בעצם לסיים במקום הראשון. צריך לסיים במקום הראשון שבמשחק. זאת אומרת, אם אתם במקום השני, נראה לי שזה לא יחשב. תלוי. יאללה. במשימה הבאה, אנחנו נשיג את הגליידר של הסקין הסודי. אנחנו צריכים להשיג את הכפפות של שורי. בעצם שורי זה הזאתי שהיא בתיר 100 של הבטלפס, את הסקין הזה, הוא יתאה לכם בקיבות, ואתם צריכים להשיג את הכפפות שלו. מאוד פשוט, אני אראה לכם איפה משיגים את הסקין. מאוד מאוד פשוט, אתם פשוט הולכים לפה, היא באזור הזה, אתם הולכים נגיד לפה, או שתתאה לפה, או בפסי רכבת, פשוט תחפשו אותה, ואז זה תהיה המשימה. חברים, המשימה הבאה שלנו בעצם היא... וצריך לקנות ממנה את הכפפות, אוקיי? צריך להשיג את הכפפות שלה, את הכפפות של שורי, ופשוט להיות איתה. המשימה הזאת תיתן לו צבע לנשקים. אנחנו צריכים להרוג 10 אנשים או 5 אנשים. אנחנו צריכים להרוג אותם. אני אראה לכם איפה. אנחנו או צריכים להרוג אותם או בקסטל דום, 10 אנשים צריך להרוג. כאילו בקסטל דום נגיד כאן אתם צריכים להרוג בקסטל דום. בעיר הזאתי וגם בעיר הזאתי להרוג 10 אנשים, ויש לכם, אתם חייבים להרוג בתוך העיר או הזאתי או הזאתי או הזאתי או בשלושתם. והמשימה הבאה שלנו, והמשימה הבאה זה להשיג את הכפפות של שורי מהאנשים שהרגתם. פה הרגנו או מתו, אוקיי? ופה אנחנו וגם אם תהרגו את מישהו, אם יצא לכם טבעה את הקפטן אמריקה, את הזה שלו, או שתהרגו מישהו עם זה, זו עוד משימה. המשימה הבאה. המטרה שלכם זה לסלק 5 פעמים בוט. זאת אומרת, אתם קונים בוט ואז מסלקים אותו, כאילו אומרים לו ביי, כאילו אתם החלפתם בוט. וחברים, זה היה כל הסרטון, מקווה שנהנתם ודברו איתי אם הסלקתם, ויאללה ביי.